עכשיו ניתן לצפות בטלוויזיה, במרפסת, חלונות סגורים, והקורסת טלוויזיה שלי עברה לפה, קורסת הטלוויזיה הצבעונית של רינה. המרפסת עדיין לא מסודרת לגמרי, כי אנחנו מוסרים את השולחנות החומים לבל, והסלון עכשיו נראה הרבה יותר פתוח. המון מקום. אז מה נשאר? נשאר לי, לנו, ליהנות. וכשאני רוצה להתנדנד, מזיזים. איזה יופי. יאללה, לקראת פסח עשה לנו התחדשות.